צממית. נכון. גם אני רוצה. כבר יש עלייך צממית, רומי. הצממית הזאת היא צממית מנומרת, ממשפחת הצממיתיים. הצממיות אוהבות לחיות במקומות חמימים. גם בישראל יש צממית. הצממית הנפוצה ביותר היא צממית הבתים. יש הבדלים רבים בין הצממית שלנו, צממית מנומרת, לצממית הבתים המוכרת לכולנו. צממית הבתים היא בעלת כריות הדבקה שעוזרות לה לטפס על משטחים כמו קירות, רשתות וחלונות. בכריות ההדבקה האלה יש קשרים חשמליים שנוצרים מזיפים קטנטנים שנמצאים על כריות ההדבקה של הצממית. כך הצממית מטפסת ובעצם נמשכת למשטח שעליו היא הולכת. אז איך היא מטפסת עליי? לצממית שלנו יש דרך אחרת שבה היא מטפסת. היא מתתפסת לכם בחולצה על ידי ציפורניים דקיקות שנקראות תפרים. הציפורניים האלה ננעצות בחולצה וככה היא לא נופלת. מה הקשר בין צממיות למזל טוב? אז הצממית היא בעצם בעל חיים טורף. הצממית ניזונה מכל יצור שקטן ממנה. חרקים, רכיחות וכל דבר שבעצם היא יכולה להכניס לפה שלה. הצממיות שלנו בבית ניזונות מיתושים, מפרפרים ומכל מיני דברים שמעופפים לנו בבית. והרי לחיות בבית ללא יתושים זה בעצם להיות בר מזל. אתם רוצות לצ'פר את הצממיות ולתת להם לאכול משהו טעים? כן. אוקיי, אז בואו נלך להאכיל אותן במנה של תולעים.